הקהל שאג בשמחה. בין הקוראים בקול היו אלכס וריבה, אך לעומתם מייקל ישב זעוף פנים ושילב את ידיו. הוא רצה ללכת לדבר עם מנהל הקרקס ולנסות לברר איפה הסמל מופיע, אבל אלכס וריבה לא היו מוכנים לוותר על ללכת לראות את ההופעה. הוא הסכים בחוסר רצון ואמר לעצמו שהליצנים אמרו שהם חשבו שהם ראו את הסמל במהלך ההופעה, אז אולי הם יראו את הסמל בהופעה גם כן. אוהל הקרקס לא היה גדול, אבל הרעש שהקהל עשה היה כל כך חזק, שמייקל חשב שהוא נמצא בהופעה ומטה בהם. הוא לא אהב את הרעש הזה, אבל נראה היה שאחותו דווקא מאוד נהנית. זה לא היה מוזר למייקל, תמיד הוא חשב שריבה רעשנית. הוא הופתע אבל מההתלהבות של אלכס. אלכס תמיד היה נהנה מדברים אלימים ואכזריים. היה לו מוזר שהוא מתלהב כל כך מהופעות מתוכננות כמו בקרקס. אולי אלכס האמין שהדברים שמתנהלים בקרקס באמת מסוכנים, וציפה לראות אנשים נפגעים? רק המחשבה על כך גרמה למייקל לצמרמורת. אחרי זמן קצר של המתנה, אל מרכז הרחבה נכנס מנהל הקרקס. הוא לבש חליפה אדומה ולראשו חבש מגבעת גבוהה. הוא אחז מטה מעוטר בידו והניף אותו כל פעם שדיבר. שלום וברוכים באים להופעה שלנו, אמר בקול, והקהל החל להשתתק. אני הוא מנהל הקרקס, סטיוארט גודריק. הכנו להופעה משעשעת, מצחיקה, מפחידה, מותחת ומרגשת. צוות הקרקס שלנו יתאמן והתכונן, ואנחנו מקווים שתהנו מהמופע. האם אתם מוכנים? הקהל שאג בעוצמה, ומייקל בכה בליבו על שהוא לא יודע קסם שיגרום לו להתחרש באופן זמני. הוא אף פעם לא אהב אירועי בידור כאלה, והרעש היה הדבר השני שהוא הכי לא אהב בהם. ובכן, אנחנו מתחילים. נתחיל את הערב במשהו קליל. קבלו את צמד הליצנים פלוקל ודרוקל. סטיוארט גודריק עזב את הבמה ואת מקומות תפסו שני הליצנים מהפונדק, אם כי לא היה אז כל זכר לעייפות ולשכרון שלהם מאז. ריבה נהנתה מאוד מההופעה שלהם, אבל הפעם אלכס הצטרף אל מייקל כשהבין שהם לא הולכים לעשות שום דבר מסוכן. הבא בתור אחרי הליצנים היה מאלף אריות. הפעם אלכס התלהב, בעוד ריבה עצמה את עיניה בפחד. מייקל הסתכל על ההופעה בציניות, כשבליבו הוא ידע יפה מאוד שכל ההופעה הזאת מתוכננת מראש. היה נראה כמה פעמים שמאלף האריות לא מצליח להשתלט על האריה שלו, וזה איים לתקוף אותו. אלו היו הרגעים שאלכס נראה הכי מתרגש, אבל מיד לאחר מכן, כשהאריה חזר להקשיב לאדונו, אלכס חזר להתיישב. מייקל הניח את ידו על כתפו של אלכס ואמר, אני אומר לך, הכל פה מתוכנן, לא יקרה שום דבר מסוכן, ואם מישהו אכן ייפגע הם יפסיקו את ההופעה מיד ויסלקו אותנו מכאן. אחרי שמאלף האריות הצליח להשתלט על האריה, הוא יצא מהבמה, ושוב נכנס סטיוארט גודריק. תנו לו מחיאות כפיים, איזה מרגש. ועכשיו, היכונו לעולם המסתורי, עולם הכסף. קבלו אותו, הקוסם אריאנו, המכשף הגדול שמקבל את כוחו מאבן קסומה. הנה הוא בא. סטיוארט הורה בידו על פתח הכניסה לרחבת הבמה, ולכמה רגעים לא קרה דבר. מייקל הזדקף בכיסאו והסתכל על הבמה בעניין. מה קרה? שאלה אותו ריבה בסקרנות. כשמדובר בקסם זה פתאום מעניין אותך? אל תהי טיפשה, אמר מייקל. אני בטוח שהקוסם אריאנו הזה הוא קוסם רגיל. אבל שמעת מה הוא אמר? אריאנו מקבל את כוחו. הוא השתתק כשליד סטיוארט זינקה בפתאומיות להבה ענקית. סטיוארט נסוג לאחור, כאילו מפחד. אבל מייקל ידע שכל זה היה מתוכנן. הלהבה פסקה כמעט באותה פתאומיות שבה היא יופיעה, ובמקומה עמד כעת אדם נוסף. הוא לבש גלימה ארוכה ואפורה, ועל ראשו חבש מצנפת גבוהה וסגולה. מתחת לגלימה הוא לבש כותונת אפורה, עליה, במרכז החזה של אריאנו, היה מצויר הסמל שהיה על האבן שהם חיפשו. מייקל ואלכס וריבה מיד זיהו את הסמל והסתכלו עליו, כמעט לא מאמינים. מייקל, אתה רוצה להגיד לי שהאבן שהוא מקבל ממנה את הכוח, שאלה ריבה. כן, ענה מייקל, זה בדיוק מה שאנחנו מחפשים. מזל שבאנו לכאן. כן, ענתה ריבה, וחייכה חיוך מתנשא. באמת מזל, מה היה קורה אם מישהו היה מחליט לא לבוא? אבל מייקל לא הגיב לדבריה ולא הסיר את עיניו מהקוסם, שהתחיל בהופעת הקסם שלו. אחרי המופע הולכים לדבר איתו, אמר מייקל, הוא הולך לגלות לנו איפה נמצאת האבן הזאת. השלושה לא היו מסוגלים להתרכז בשאר ההופעה של הקרקס, אם כי אלכס חזר להתרכז ברגע שהופיע האיש שבולע חרבות. ברגע שנגמרה ההופעה הם הלכו לדבר עם מנהל הקרקס, ושאלו איפה הם יכולים לדבר עם הקוסם. נראה שסטיוארט גודריק חשב שהם רוצים חתימה ממנו, ולכן לא ראה בעיה להגיד להם. הוא אמר להם שכל אנשי הקרקס ישנים בחדרי הפונדק, ונתן להם את מספר החדר של הקוסם. בדרכם לחדר שלו, ריבה שמה לב שמייקל נראה מעט מוטרד. מה קרה? שאלה. גילינו התקדמות מדהימה, סוף סוף. אתה חושב שאולי זו מלכודת או משהו? מה? שאל מייקל, כאילו לא שמע אותה. לא, זה לא קשור, משהו אחר מציג לי. מה? אני לא יודע איך להסביר את זה, הוא אמר. זה כאילו, משהו מרגיש לי מוכר, אבל אני לא מצליח להבין מה.
ריבה לא הבינה על מה הוא מדבר. עזבי, לא משנה, זה בטח לא חשוב. השלושה הלכו לכיוון החדר שבו אריאנו אמור לישון ודפקו על דלתו. רגע, הקול שבקע מעבר לדלת נשמע מופתע. מי זה? מייקל לא ממש ידע מה לענות. אפשר לדבר איתך? אנחנו רוצים לשאול משהו לגבי המופע. שנייה, אני מתארגן. מייקל, אלכס וריבה הסתכלו על זה, לא לגמרי בטוחים למה אריאנו כל כך מופתע. אולי הם העירו אותו? באמת היה טיפה מאוחר אחרי ההופעה, והוא בוודאי היה תשוש. מייקל הרגיש מעט לא בנוח, וחשב שאולי היו צריכים לבוא לשם בבוקר. אבל ברגע הבא הדלת נפתחה, ובפתח עמד אריאנו. הוא כנראה לא ישן, כי הוא עדיין לבש את הכותונת עם הציור של הסמל, ולראשו חבש את המצנפת. כן, במה אני יכול לעזור לכם? הוא שאל, והסתכל על שלושתם. לרגע מייקל נראה חושב, ואז פתאום נראה היה שהוא נזכר במשהו. מה? שאל אריאנו ונראה מאוד מבולבל. כלום, אמר מייקל, וריבה ואלכס הסתכלו עליו בבלבול. יש לך מושג מה עובר עליו? שאל אלכס את ריבה. אין לי מושג, אף פעם לא ראיתי אותו ככה. אוי, תהיו בשקט, אמר מייקל ופנה אל הקוסם. סליחה, רצינו לשאול אותך על זה. הוא הצביע על הציור של הכותונת של אריאנו. אריאנו נרתע לאחור בהפתעה ואמר, מה? איך? הוא הסתכל לכל עבר, כנראה הוא מתלבט במשהו, ופניו התחילו להדים. אין לי מושג מה קורה, אמרה ריבה לאלכס. הוא לא נראה כזה בישן בהפעה. לא, רגע, אמר מייקל לאריאנו, נדמה לי שלא. לפני שהוא הספיק לסיים את דבריו, אריאנו תפס בידו של מייקל ומשך אותו אל תוך החדר. תיכנסו, קרא הקוסם וריבה ואלכס, המבולבלים הצטרפו אליו. הוא טרק את הדלת מאחוריהם ונעל אותה. ריבה ואלכס התיישבו על המיטה הקטנה שהייתה שם, ומייקל נשאר לעמוד. זה לא יאמן, אמר הקוסם ונאנח. איך הצלחתם לשים לב לזה? טוב, אולי היינו טיפה רחוקים, אמרה ריבה, אבל זה לא כזה קשה לראות את זה מהקהל. ניסית להחביא את זה? טוב, כן, אמר הקוסם והתיישב על כיסא. אז עשית עבודה די גרועה, אמר אלכס בחיוך. היית יכול ללבוש משהו אחר, אם זה סוד, לא? מה? שאל הקוסם והסתכל עליו בבלבול. מייקל ננח והניח את ידו על פניו. בבקשה, תהיו בשקט, אמר. תקשיב, אריאנו. רצינו לשאול אותך איפה נמצאת האבן עם הציור הזה. אריאנו הסתכל על מייקל. ואז נראה היה שהוא מסמיק עוד יותר. מה? הוא קרא ונעמד. על מה אתה מדבר? שוב, ריבה ואלכס הסתכלו אחד על השנייה, מבולבלים לגמרי. אוקיי, בואו נתחיל מההתחלה, אמר מייקל. שמי מייקל, וזו השוליה שלי ריבה, וזה אלכס. אני קוסם אש, כמוך. אנחנו מחפשים את האבן הזאת, וכל מה שאנחנו יודעים עליה זה הסמל הזה. הלכנו להופעה שלכם כי הבנו ששם נוכל למצוא רמז, ואז ראינו את הסמל על הבגד שלך, ולכן אנחנו שואלים אותך. אריאנו השפיל את מבטו והסתכל על הסמל שמצויר על הכותונת שלו. ברגע הבא הוא קרס על הכיסא שוב, והניח את ידיו על הפנים שלו. איך יכולתי לעשות את זה? מלמל. טוב, אני מצטער, אמר מייקל וחייך בהתנסות. זו הייתה די אשמתי. אוקיי, בסדר, מישהו מוכן להסביר לי מה קורה פה, אמרה ריבה. אני מרגישה שיש משהו שמסתירים ממני, וזה מתחיל לעצבן אותי. כן, אני מסכים, השיחה הזו הייתה פשוט לא הגיונית. אריאנו הרים את ראשו והסתכל על שניהם. כעת הם ראו שהעיניים שלו דומעות. אחי, אתה בוכה? אמר אלכס. מה לכל הרוחות? מה, אתה בחורה? אריאנו הסתכל עליו ולא אמר דבר לכמה רגעים. פישלת, אלכס, אמר מייקל, ושוב הניח את ידו על הפנים שלו. מה? שאל אלכס והסתכל על מייקל. ברגע הבא, הוא וריבה נעמדו והסתכלו על הקוסם שישב על הכיסא. אתה בחורה? קראו שניהם. תהיו בשקט, קרא אריאנו. מצטער, ניסיתי להסתיר את זה, אמר מייקל. אריאנו ננח והסתקף. טוב, בסדר. אני צריכה להירגע, לא מתאים לי להיכנס לכזאת סערת רגשות. הקוסם, או ליתר דיוק הקוסמת, הורידה את המצנפת מרעל ראשה. שיער חום וארוך שהסתתר בתוך המצנפת גלש החוצה, וברגע הבא, תווי הפנים ומבנה הגוף שלה החלו להשתנות, ובמקום הקוסם ישבה כעת קוסמת. שיניתי את המראה שלי לשל גבר בקסם, אבל קוסם מיומן מסוגל לראות מבעד לקסם, אם הוא רוצה. הייתי בטוחה שבגלל זה באתם לדבר איתי. אבל למה את מסתירה את המגדר שלך? שאלה ריבה. בגלל שגודריק לא מאמין שנשים יכולות לעבוד בקרקס, אמרה הקוסמת. זה די טיפשי, אמר מייקל. את היית הקוסמת הכי טובה בכיתה שלך, אז אני לא חושב שזה שאת אישה מוריד מהערך שלך. לא הייתי הקוסמת הכי טובה, אמרה הקוסמת, ואז הרימה את מבטה, והסתכלה על מייקל בבלבול. רגע, למה אתה אומר את זה? מייקל הסיט את מבטו ונראה מעט נבוך. אני למדתי שנה מתחתייך באקדמיה לקוסמים. ברגע שגודריק אמר אריאנו בהופעה, הרגשתי שהשם טיפה מוכר לי. וברגע שראיתי אותך, למרות שנראית כמו גבר, את היית דומה לעצמך.
רגע, אתה מכיר אותה? שאל אלכס את מייקל. כן, נראה לי שזה מה שמשתמע למדתי שנה מתחתיה באקדמיה, אמר מייקל באדישות. האמת היא שבחרתי ללמוד קסמי אש בגללך, אריאנה. הקוסמת הסתכלה על מייקל במבט מופתע. אתה יודע את השם האמיתי שלי, אמרה. אני מצטערת, אני לא זוכרת אותך. זה בסדר, חייך מייקל. האמת היא שתמיד הייתי קצת דלוק עלייך. ריבה הייתה צוחקת עליו על זה, אם הוא לא היה אומר את זה בחזו ישירות. אריאנה הסמיקה. בכל מקרה, לא הייתי הכי טובה בכיתה, אני לא יודעת למה אתה אומר את זה, אמרה. אבל כן הייתי מוכשרת. כשבאתי לעבוד בקרקס, הוא לא נתן לי אפילו להיבחן. הוא אמר שנשים לא מסוגלות ללמוד קסם. כנראה שהוא מיושן. למה בחרת בכלל לעבוד בקרקס? שאל מייקל. מה זאת אומרת? טוב, זו עבודה די מיותרת, לא? את לא עושה כלום עם הקסם שלך. מייקל, זה לא יפה, אמרה ריבה. לא, זה בסדר, אמרה אריאנה. רוב הקוסמים רוצים להשתמש בקסם כדי להשפיע על העולם, לעזור לאחרים, לקבל כוח, או אפילו רק בשביל הקסם. זה לא שאני מתנגדת לזה, אני אשמח לצאת מתישהו לאיזה הרפתקה. אבל דבר אחד שרציתי לעשות מאז שהייתי ילדה קטנה, עוד לפני שחשבתי על קסם, זה לבדר אנשים. אני זוכרת שהייתי שרה בזמן ארוחת הערב, ואבא שלי נזף בי, אמר שזה לא מתאים לאוכל. אז אחרי שסיימתי ללמוד באקדמיה, החלטתי ללכת לעבוד בקרקס, ולהראות את יכולות הקסם שלי לאנשים בשביל לשמח אותם. לראות את הקהל מאושר ממה שאני עושה, נותן לי תחושה נפלאה. מייקל הושיט את ידו, ובתוך כף ידו הופיע כדור אש קטן. הוא הסתכל על הכדור ואמר, את יודעת? אף פעם לא חשבתי על זה ככה. אני מניח שתמיד חשבתי שקסם זה דבר שצריך לעשות בו שימוש, ואחרי שלמדתי קסם לא ראיתי את זה כדבר מיוחד. כמו שיש אנשים שיודעים לבנות, ויש אנשים שיודעים לתפור, אז יש אנשים שיודעים לעשות קסם. חשבתי שקסם יכול לעשות יותר מדברים אחרים, אבל לא חשבתי שיש איזשהו ערך בקסם בתור בידור. אני מניח שהרעיון של בידור תמיד היה לי קצת זר. אולי אני צריך להיות פתוח קצת יותר. מה עובר על אח שלך היום? שאל אלכס. הוא לא נראה מתעניין בבידור בזמן ההופעה מוקדם יותר היום. ריבה משכה בכתפיה, ואז פנתה אל אריאנה. אז לגבי האבן, איזו אבן? שאלה אריאנה. זו שנותנת לך את הכוח, אמר אלכס. מייקל נאנח. היא לא מקבלת את הכוח משום אבן, אמר. היא למדה קסם באקדמיה לקוסמים, כמוני. היא מיומנת יותר ממני, אני מודה, אבל היא בקסם שלה משהו מיוחד. זה הכל היה בשביל ההופעה. כמו אריה מאולף, הכל היה המצאה. אז מאיפה היא יודעת על הסמל? שאלה ריבה. הסמל, אמרה אריאנה. טוב, בכפר שבה גדלתי בו היה איזה ארגון אחד שהתפקיד שלו היה לשמור על אבן אחת. היה לאבן את הסמל הזה, ותמיד הוא סקרן אותי. בזמן הלימודים באקדמיה תמיד הרגשתי שהסמל שעל האבן הוא סמל קסום כלשהו. אז כשהתחלתי לעבוד כאן, החלטתי להשתמש בזה בשביל ליצור מסתורין לדמות שלי, של אריאנו, עבור הקהל. נכון? אמר מייקל. גם אני חושב שהסמל הזה הוא קסום איכשהו, אם כי אין לי מושג מה הוא עושה. רגע, חכו שנייה, אמר אלכס. מה זה הארגון הזה? ואיפה הכפר שלך? אנחנו צריכים ללכת לשם. כן, נכון, אמר מייקל. טוב, אני לא לגמרי יודעת הרבה על הארגון הזה, אבל אם אתם רוצים, אני יכולה להראות לכם את הדרך לשם. באמת? אמרה ריבה בהתלהבות. זה לא בעיה מבחינת הקרקס? לא, אמרה אריאנה. אמרתי לכם, לא? אני אשמח לצאת להרפתקה. חוץ מזה, אחרי התגובה שהייתה לי כשחשבתי שגיליתם את האמת עליי, אני חושבת שנמאס לי להתחזות לגבר. תודה רבה, אמרה ריבה. כן, תודה, אמר מייקל. אני אשמח שתצטרפי אלינו.